מצטרף אלינו אליהו טולדנו, בחור ישיבה שהותקף בידי בדואים, סיפור קשה. שלום לך. וברכה. תעשה לנו קצת סדר, מה עבר עליך, מה קרה? הסיפור התחיל כשאני חזרתי מירושלים בשושן פורים, הגעתי לתחנת צומת לטרון, אני רואה שלושה ערבים, איתם פקח של גלים, אחד מתוך השלוש פקח של גלים. אני שואל את הפקח, הגיע האוטובוס לנתיבות? הוא אומר לי לא. הגיע האוטובוס לנתיבות, הוא מסמן לאוטובוס להמשיך לעבור, הפקח עצמו. שואל אותו, למה סימנת לו? אמר לי, תעוף לי מהפנים, אם אתה לא עוף לי מהפנים, אני אפוצץ אותך מכות. זו הייתה התגובה שלו, באותו רגע. אני מחכה לאוטובוס, טוב, אני עולה לאוטובוס של אופקים, זה היה האוטובוס של נתיבות, אני עולה לאוטובוס של אופקים, יורד בצומת בית קמה, ערבים מגיעים, הם, עכשיו היה איתם עוד ערבים בתוך האוטובוס של אופקים. אני אומר להם, זה לא יפה שהפקח פה המשיך הלאה. הם יורדים בתחנה, אני יורד אחריהם, פתאום הם אומרים, הנה היהודי הזה שמקודם היה שם. שקודם ראינו אותו עם כל הסיפור. הנה היהודי המסריח, הוא התחיל לקלל אותי, יהודי מסריח, אתם יהודים מסריחים, הנה אנחנו מתנקמים בכם. כך הוא אמר לי באותו רגע. עכשיו אמרתי לו, תעזוב אותי, סליחה, מתנצל. הוא אמר לי, לא, אין לי להתנצל. אתה עכשיו מנשק לנו את הידיים ואת הרגליים. אמרתי להם, לא, אני לא מנשק לכם. הם נעמדו, התחילו לתת לי בעיטות, ממש בכל הגוף. אני אומר, אני מנסה ללכת אחורה, הם תופסים אותי בשתי הידיים, זוג ערבים, תופסים אותי בשתי הידיים משתי הצדדים. אומרים לי עוד פעם, תנשק לנו את הידיים ואת הרגליים. אני אומר להם, אני לא מנשק לך את הידיים ואת הרגליים. הם תופסים לי את היד, מעקמים לי את היד, והם הביאו לי סתירות באותו רגע. עכשיו אני מתחיל ללכת עוד קצת אחורה, מרים אבן, מתחיל לרדוף אחריי. חבר שלו אומר לו, עוד שנייה מגיע לפה משטרה, בוא נברח מפה. שככה זה מה שמציל אותך בעצם, האמירה כן. הזאת. מטורף לגמרי. בוא, לפני שנמשיך, בוא נראה את עורך דין בלייכר, חיים בלייכר מארגון חוננו שמייצג אותך בעניין הזה, הנה הדברים שלו. לארגון חוננו מגיעים כל הזמן מקרים של טרור נסתר, של אסלאמיסטים שפוגעים ביהודים בכל דרך, מנצלים הזדמנויות. במקרה שלנו מדובר באירוע חמור של בחור ישיבה בלילה בנגב בתחנה, שנטפלים אליו חבורה של בדואים ופשוט משפילים אותו, נוהגים אליו באלימות, מבקשים לנשק את הרגליים שלהם. אירוע קשה מאוד, אנחנו מצפים שהמשטרה תעצור את החשודים, תמצא את החקירה ושהפרקליטות תגיש נגדם כתבי אישום חמורים, ואנחנו נפעל לעשות הכל כשמוצא את המדין, וגם אחר כך להגיש נגדם תביעות אזרחיות על מעשיהם הנפשעים.